אני בן 67, סבא ל8 נכדות, רק בנות, משלושת ילדיי, ביתי מור, בני מתן ובני הצעיר מרון. נשוי לנועה, מזה 45 שנה. הכרנו בצבא ויצאנו לשליחות באירופה. במהלך השליחות הקדשתי הרבה מחשבה למה אני הולך לעשות כשאני חוזר לארץ. מאוד רציתי לעשות משהו מיוחד שיטביע את חותמו בעתיד ובהוויה של החיים שלנו במדינה. ומצאתי לנכון לקחת ולקדם את תחום הכימונאות. לייצר מצב שהכימונאים ישקיעו הרבה יותר בנראות, באווירה, בחוויה, בהתייחסות אלינו כקונים. חברתי לרעיון או למוצר שנקרא הדיה, שזה שלט פרסום שמחליף מספר תמונות בתוכו באיכות מאוד גבוהה. ועם המוצר הזה החלטתי לעשות את הצעדים הראשונים, ולמעשה הגעתי עם המוצר הזה לרשתות השיווק, מתוך כוונה לייצר מסר פרסומי לקהל שבוי, לכל מי שעומד בתור בקופות. מאחורי הקיר של קו הקופות ייצרנו מספר שלטים כאלה שהם מחליפים מסרים, מודיעים ומכריזים על מבצעים וכל מה שקשור בזה. זאת הייתה התחלה, וזה לקח הרבה זמן, וצריך היה לשכנע את רשתות השיווק שזה דבר מועיל. ותוך 8 חודשים הגעתי למצב שהגעתי לסגירות ולהסכמים עם כל רשתות השיווק, וצריך היה לקבל החלטה להביא כמות של שלטים כזו מבלגיה. ונכנסנו לעניין בכל העוצמה. הבאנו 385 שלטים, אותם התקנו בקרוב ל100 סניפים ברחבי הארץ, ויצרנו פלטפורמת מדיה שאפשרה לספקים להתייחס אל המדיה בצורה לא מבוטלת, כי זה היה בכל הסניפים הגדולים של כל רשתות השיווק, וזו הייתה התחלה. תוך תקופה קצרה הבנו שצריך לעשות fine-tuning ולהתמקד בנקודת המחירה עצמה ולמצוא עוד פתרונות ועוד אביזרים. 8 שנים ראשונות של החברה בעצם פיתחנו שפה לנראות כימונאית, שהשפה הזו מאפשרת לספקים לבוא לידי ביטוי בצורה מושלמת. זאת אומרת, לייצר נראות וחוויית קנייה ליד המוצר שלהם על מנת להשפיע על החלטת הצרכן. ערכנו מספר סקרים וראינו שאנחנו בכיוון הנכון, ויש הענות מהמפרסמים, ופיתחנו עוד ועוד ועוד אמצעים. עברנו הרבה טלטלות, הרבה חוויות, הרבה התנגדויות, הרבה שכנועים, ובסופו של דבר הגענו להבנות עם מרבית הספקים, יצרנים, יבואנים, שמוכרים את מוצריהם ברשתות השיווק, שהמוצר הוא ללא ספק מוצר שמשפיע ועוזר לקבל החלטות בסמוך למוצר ומעלה את המחירות. והרייטינג הוא רייטינג לאנשים שמבצעים קנייה, לא לאנשים שיושבים בבית או מסתובבים ברחובות. ככל שעברו השנים השתפרנו והתמקדנו באמצעים יותר מתוחכמים ויותר חכמים. השתתפנו בכל התערוכות בעולם, ביקרנו בכל החברות שמתעסקות בתחום שלנו, והבאנו לארץ את המיטב שבמיטב, כולל פיתוחים שעשינו פה בארץ לאמצעי מדיה דיגיטליים שנותנים מענה בתוך החנות בצורה שנשלטת מרחוק ובצורה שמאפשרת להעביר מסר שמתאים למימד הזמן. זאת אומרת שברצפה הפיזית של רשתות השיווק יצקנו מדיה דיגיטלית וקראנו לעולם הזה פיגיטל. בתוך העולם הפיזי לייצר רצפת מחירה דיגיטלית. פיגיטל זה שם שאתם הבאתם בעצם. כן. לייצר מדיה דיגיטלית ברצפה הפיזית ולהתחבר לסלולר ולהתחבר לאמצעים טכנולוגיים שהדור הצעיר והדורות הבאים יהיו הרבה יותר מוכנים ונגישים אליהם.
אבל כמובן שכולנו משתמשים בסלולר, וכולנו יודעים לסרוק, וכולנו יודעים להוריד אינפורמציה, כך שהיום זה פתרון שהוא בר קיימא, ונותן שקיפות ואפשרות לרשת שיווק ששוקדת על מבצעיה, ועל ספקים ששוקדים על המוצר שלהם ומפתחים אותו, לתת הרבה מידע, ידע, מקורות השוואה, נתונים על המוצרים ולמי הם מתאימים, ואיך להשתמש בהם בצורה נכונה, שילובים של מתכונים, שילובים של הצעות ערך, שילובים של סוג של אנשי מחירות דיגיטליים שנמצאים ליד המוצר, ונותנים אפשרות לברור מתוך המוצרים את המוצר שמיועד לי באופן חד משמעי. הדיה מונה למעלה מ-150 עובדים שפרוסים על פני כל המדינה, כשהמוטו שלנו זה שכשרשת שיווק עושה איזושהי פעילות, או שספק, יצרן, עושה איזושהי פעילות בפריסה ארצית, הוא בפרק זמן הכי קצר יקבל את הנראות בפריסה ארצית. ואנחנו היום תוך יום וחצי, מרימים פעילות מאוד מגוונת ועשירה של רשת שיווק על ספקיה ביום וחצי עד יום. ואני מדבר על רשתות כמו סופר פארם, כמו סופרסל, כמו יוחננוף, כמו פז, ילו, יבואני רכב למיניהם שמטפלים בעולמות התצוגה שלהם. יש לנו צוות מאוד מאוד מקצועי ומיומן, שמרביתו עובד בחברה למעלה מ-15 שנה. כך שאני מרגיש שבנינו מערך של אנשים שמבינים את המטריה בצורה מושלמת, כולל הפסיכולוגיה של שיחות עם מנהלי הסניפים, עד רמה של הביצוע ושיחות עם אנשי שטח של החברות, עד רמת מנכ"ל. יש לנו מחלקת קריאייטיב, יש לנו מחלקת גרפיקה מאוד מיוחדת, שמתאימה את עצמה גם למדיה דיגיטלית וגם להפקות דפוס מורכבות, כולל ייצור של אמצעי תצוגה וסטנדים וכל מה שקשור בזה. יש לנו ידע והבנה בבניית נראות כוללת של חנות, על השילוט שלה. בקיצור, הדיה מסוגלת לתת פתרון של 360 מעלות לכימונאי בפריסה ארצית. לקוח שבא לך היום, מה, הוא מוריד לך בריף, הוא מביא לך חומרים? לעתים הוא מוריד בריף ומביא חומרים, זה בדרך כלל לקוחות שכבר מכירים אותנו ויודעים על מה מדובר, ואז מנהל המותג יודע שהוא נותן להדיה את הבעיה, הוא מקבל פתרונות במגוון שנותן לו מענה לכל סוגי נקודות המחירה, ותמיד יש לו אפשרות לבחור בין כמה אופציות. היתרון שלנו הוא שאנחנו במדינת אי, ואנחנו מסוגלים לתת מענה מתל אביב, בקריית שמונה ובאילת באותו יום, בלי שום בעיה. ובירושלים ובבאר שבע. עכשיו, מאחר והכנו את עצמנו למענה כולל בפריסה ארצית, פרסנו את המדינה לפרוסות מדינה, שבכל פרוסת מדינה יש לנו צוות מיומן ואחראי קבוע. שגם מכירים אותו ומכיר אתכם. הצוות מכיר את כל סניפי סופרפארם ואת המנהלים, ומכיר את בנק הפועלים, ומכיר את בנק לאומי, ומכיר את ילו, ומכיר את אוסם. ובעצם כשהוא מגיע לנקודה, הוא האדון הנקודה. הוא נותן שירות למנהל נקודת המחירה, ולא בהכרח לרשת. והמנהל יודע לפנות אליו ולקבל מענה. דבר חשוב מאוד שעשינו בשנים האחרונות, על מנת ליצור שקיפות ושקט תעשייתי למי שעובד איתנו, בנינו תוכנה שמאפשרת ללקוח, על פי מספר ההזמנה שלו, להיכנס ולעקוב אחר ההזמנה מהרגע שהיא יוצאת לדרך. זאת אומרת, מהרגע של הגרפיקה, ליקוט החומרים, הורדה לדפוס, הכנת החומר הדיגיטלי לשידור במסכים השונים. הלקוח עוקב אחרי כל הדברים האלה, ומיד מהרגע שאנחנו יוצאים לדרך, יש לו אפשרות לעקוב אחר צוותי ההתקנה שלנו. הוא יכול לראות מי מתקדם, איפה הוא יתקדם, אם הוא רוצה לארגן סיור עם הנהלת החברה, אם יש לו אורחים מחול, אם הוא בעצמו רוצה לבקר בנקודות, הוא יכול ליצור מסלולים ולראות את הנקודות שלנו בזמן אמת ואיך זה נראה בשטח.
מה גם שכששולחים חשבונית, אז שולחים חשבונית עם כל הנקודות, הכל מצולם, הכל מתועד, ידוע מי עשה את העבודה, ידוע מי אישר לו את העבודה בשטח, אין שאלות ואין בעיות. אין תחום אפור בעצם. כל מה? תחום אפור נמחק בעצם. כן. יש גם סוג של שקט נפשי, שאתה עובד עם מדיה, אתה נותן משימה, אתה מקבל מענה עד הסוף. ואם לומר את האמת, גם כמי שמנהל עסק, רוצה לדעת שאין לו בעיות גבייה, והלקוחות שבעי רצון. לקוחות קיבלו את מה שהם רצו. עכשיו, אם ללקוחות יש איזושהי בעיה, שזה לגיטימי, הם יכולים להתריע בזמן אמת על הבעיה. כי הם מקבלים את כל האינדיקציות על ההתקנות שלהם, הם רואים מה קורה, ואם הם לא מרוצים, הם מקבלים מענה, לא אחרי שבועיים, באותו יום. אני קורא לזה מעטה רשת, כמו רשת של ספגטי, שאתה מניח אותה מעל החברה, ויש לך אפשרות לראות את קרני האור עד למטה, שהכל ברור ואין לך מקומות מחשכים כאלה שמעיבים על הפעילות, ואז אתה הולך הביתה בהרגשה שאולי משהו לא בסדר. אני אוהב ללכת הביתה בהרגשה... שהשקיפות היא שקיפות מלאה, שאנשים יודעים מה הם מקבלים, יודעים מה הם משלמים. גם שקיפות וגם שאין בעיות מיוחדות, הכל מטופל. כשיש לך 30,000 מוצרים, לשום בן אדם אין את האפשרות להגיע אל הכל. אבל כשאתה מסתובב בין המדפים והולך עם רשימה מדויקת של מה אתה רוצה לקנות, תמיד יש לך פיתויים. פתאום אתה רואה דגש על מחיר, אתה רואה דגש על מבצע, דגש על מוצר חדש, על השקה, על שילובים וטעימות, על משחת נעליים שנמצאת למטה ואתה בכלל לא צריך משחת נעליים, אבל פתאום כל הרצפה עם נעל, מבריקה עם נברשת, טק, אתה רואה אי שם את הנרות, אתה רואה פתאום איזה בקבוק יין שזכה במדליות ופרסים, שהוא במחיר מבצע מיוחד, ואתה אומר, באים אליי בשבת אורחים, יאללה, שיהיה יין טוב. פיתחנו הרבה מאוד אמצעים שיעזרו לקונה לבצע את הקנייה בנעימים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כשאתה נכנס, המקומות שגוזלים לך הרבה זמן בתוך הסופרמרקט, זה פינת הסלטים, זה פינת הבשר, וזה פינת הגבינות והמאפית. אז אם אתה נכנס לחנות, ואתה מיד יכול לעשות הזמנה של הדברים האלה, לפי מה שאתה רוצה, והכל מונגש לך בצורה מאוד יפה, עשית את ההזמנה הזאת, אתה ממשיך בקניות שלך, וברגע שזה מוכן, אתה מקבל הודעת SMS, או קוראים לך בקריזה, אתה בא, לוקח את השקית שלך, ולא עמדת בתור, וקיבלת מוצרים טריים ומוכנים, ארוזים, בצורה מסודרת, שאתה יכול לשים את זה בשקית, ולא לעמוד בתור. ב10 שנים האחרונות יש לחברה צוות ניהולי יוצא מהכלל, מנכ"ל שהיה מנהל הכספים, שחר, מכיר היטב את התמחור ואת שיטת העבודה ואת מערכות היחסים ואת הדינמיקה שצריכה להיות בתוך החברה. מנהל כספים שהיה קודם חשב, שהוא גם כבר הרבה מאוד שנים בחברה, מנהל את המחירות, מנהל את השיווק, מנהלות החטיבה העסקית, החטיבה הדיגיטלית, החטיבה הכימונאית, חטיבת הקוסמטיקה. הם כולם מאוד ותיקים בחברה ומעורים ב-DNA שלה, ואני חושב שמעל הכל, וזה דברים שבעבר, כשהקמתי את החברה, מאוד חששתי ממערכות היחסים עם הלקוחות. מערכות היחסים היום הרבה יותר מודגשות, הרבה יותר מקצועיות, וגם חבריות, שזה לא פחות חשוב. כי מה? כי הם למדו את הערך של השירות הזה? ברגע שאנשים מקצועיים מטפלים באופן קבוע בלקוח, והם בעצם הנציגים של הלקוח בתוך הדיה, הם צריכים להביא ללקוח כל הזמן עוד ועוד חדשנות, רעננות. הם צריכים לראות את הדברים המקצועיים שהלקוח לא בהכרח צריך להסתכל עליהם כל הזמן. הם קמים בבוקר כדי להביא ללקוח חדשנות, נראות, נוכחות, בולטות, מקצועיות, צורת הגשה בשטח, הקמה בשטח. כל הדברים האלה חייבים להיות מדוגמים, ואני מרגיש שאנחנו במקום הנכון. החברה מתפתחת וגדלה מדי שנה, למרות שאנחנו בשוק סגור.
ואני חושב שזה על בסיס אמון, על בסיס תוצאות ועל בסיס חדשנות. לצורך העניין, בוא ניקח את יוחננוף כדוגמה, אוקיי? אז אתה עובד עם יוחננוף, אז ביוחננוף יש גם את תנובה וגם את שטראוס וגם את טרה, שלכאורה הם מתחרים אחד בשני. זה אבל נכון. אתה נותן שירות לכולם. אני אז נותן מי בעצם שירות- הלקוח הלקוח מתחלק לשניים. אחד, זה כל האוויר ברשת, אוקיי. שהוא לא שטח מחירה. אוקיי. עם האוויר הזה צריך להשתמש בצורה גמישה ועניינית, לפי כללים, לפי... אוויר זה מה? זה מעברים, זה התקרה, זה המדף עצמו, זה חזית המדף עצמו. המדף, חזית הגונדולה, חזיתות המדפים, הרצפה, אוקיי. המעברים בתקרה, הקירות ההיקפיים. זה אוויר לא מנוצל. אוקיי. עכשיו, באוויר הלא מנוצל אי אפשר לדחוס כמויות אינפורמציה. צריך לעשות את זה בטקט ובטעם ולפזר את זה בצורה נכונה, ולפזר את זה בצורה שכל מי שמשתמש בזמן האוויר שהדיה מקצה לו, יקבל יתרון יחסי ויקבל משמעות הרבה יותר עמוקה לנראות שלו. והכוונה שלקוח משתמש, הוא מקבל תוצאה, הוא מקבל ערך, והוא יכול למדוד את זה. הוא יכול למדוד שההשקעה שלו הוחזרה והכפילה את עצמה. ואז אנחנו מרגישים שעשינו את העבודה שלנו בצורה מושלמת. לקוח אחד זה הרשת, שרוצה לצעוק ולהגיד חג שמח, הנחות, חיתוכים, מחירים, הנחות מיוחדות לחברי מועדון, הנחות מיוחדות להשקה של מוצרי קוסמטיקה, השקות חורף. שמדברת יותר על חוויית הקנייה מדברת יותר היום, מ-2015, בעקבות חוק המזון, נוצר סוג של חיתוך בין האינטרסים של הרשת והאינטרסים של הספק. הרשת קונה את כל המוצרים מהספקים שלה, וברגע שהיא קנתה אותם, המוצרים הם שלה. היא מסדרת את הפלנוגרמה, תכנון פריסת מוצרים בחנות, לפי ראות עיניה ולפי ידע מקצועי שלה, ולפי החוקים והכללים והחושים השיווקיים שלה, כי היא רוצה שאנשים שמגיעים לחנות יקנו סל קנייה גדול יותר אצלה, בזכות מחירים, בזכות שירות, בזכות אווירה, בזכות חוויה. עכשיו, את כל הידע הזה לכל רשת יש מהאינסטינקטים ומהתהליכים שהיא עוברת. וכל רשת רוצה להתנהג אחר. אז אנחנו עובדים גם עם הרשת, מקשיבים, נותנים מענה ייעודי לרשת. לא נותנים מענה בכל הרשתות אותו דבר. כל רשת לפי ה-DNA שלה. זה לקוח הראשון בעצם ברשת שנותנת לך את הפלטפורמה. פלטפורמה. שזה ועדת קישוט. זה לא מחירת זמן אוויר, זה לא מדיה. זה לא ריטל מדיה. זה ריטל is detail. צריך לתת מענה שהכל ייראה כמו שצריך. אבל בריטל מדיה, אחרי שאנחנו מקבלים את הפלנוגרמה ותכנון פריסת המוצרים והמבצעים בחנות מרשת השיווק, אנחנו יכולים לפנות לספקים, ובאזור שבו הם קיבלו שטחי תצוגה, שטחי מחירה, לאפשר להם לבוא לידי ביטוי. באמצעי מדיה שהם רלוונטיים ונקבעו כל רשת על פי ה-DNA שלה. ואז יש לנו אפשרות לתת מענה כולל ולהכין את ההפקות, להכין את החומרים הגרפיים, להכין את המוצרים בצורה מסודרת אצלנו במרכז הלוגיסטי, להדריך את האנשים שלנו מה לעשות בסופר פארם, מה לעשות בסופרסל, מה לעשות ביוחננוף, מה לעשות ב-Yellow או בדור אלון. ואז כשהם יוצאים לשטח, הם מסודרים באפליקציה לפי משימות. ברגע שהם מסיימים את העבודה, מתקינים אותה, הם מצלמים, מכניסים את זה לאפליקציה, ואז לקוח יכול לבוא ולראות את הדברים. והוא רואה מה הוא קיבל והוא רואה את הכל. בדיוק. ואיך אתה מחליט, כאילו, עכשיו גם שטראוס וגם תנובה באים מבצעים לחג או השקות? קודם כל, אם יש מבצע... יש תחרות על המדיה עצמה. בכורח הנסיבות נוצרים תמיד מצבים שלא משיקים באותו זמן את אותו מוצר. יש איזושהי דינמיקה, וכל אחד יש לו את הזמן שלו, וכל אחד יש לו את הסגירות שלו, גם הרשת לא מעוניינת ששלושה ספקים יעשו השקה. אז זה מנותב בצורה כזאת שכשאנחנו מגיעים לשטראוס, אז יש לשטראוס לדוגמה גבינת סקי מוקצפת עם זעתר למעלה. משיקה אותה, והיא רוצה לעשות לה חלון הזדמנויות ולהציג אותה בצורה יפה. באותו זמן, לתנובה יכולה להיות גבינת נפוליאון בטעם בצל ושום, שמיר. אז כל אחד נמצא באזור אחר ובמקום אחר, ולא תמיד זה 3 גבינות, וגם כשיש חגיגת שבועות,
אז יש חגיגת שבועות של שטראוס עם דגשים על המוצרים כן. שהיא רוצה למכור, כל וחגיגת אחד בעצם שבועות... יודע לתת את הדגשים שלו, ויש לו את האזור מדף שלו. כן, בעצם. ואנחנו, מאחר ואנשים שונים מטפלים בלקוחות שונים, ולא אותו בן אדם, כן. וכמו שאמרתי, לכל לקוח יש בעצם נציגות על ידי איש המכירות שלנו, או כן. מנהל תיק הלקוחות שלנו, שהוא תפקידו לדאוג לאינטרסים של הלקוח שהוא עובד איתו. אוקיי. אם הוא דואג לשטראוס והוא יודע שתנובה, הוא ראה, שמע, כן. שעושה פעילות דומה, אז הוא אומר בואו נעשה ככה, בואו נעשה ככה, והסטודיו בואו שלנו... נבדל את עצמנו כי הם עושים... בדיוק. זה, אוקיי. ואז מבדלים כל אחד, ולכל אחד נותנים את הנוכחות ואת הבולטות הראויה. הרי מנהל שיווק גדול של תנובה היה שמח להשיק מוצר כמו גבינה שהשקיע במיליונים, ולעמוד עכשיו בכל הסניפים של כל הרשתות, ולהגיד, רבותיי, תעצרו רגע, תתאמו, זה מעדן עולמי, זה תטעם, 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 ועשיתי והשקעתי ופיתחתי, ותראו את האריזה, ותראו את המוצר, ואת הטעם, בכלל אין מה לדבר. הוא לא יכול לעשות את זה כי הוא נמצא עם הצוות שלו, והוא צריך כוח עזר. אז אם הוא משתמש באמצעים נכונים וחכמים, יש לו אפשרות באמצעים פשוטים מאוד, שהם מתקלים אחרי שבועיים או חודש ונזרקים לפח, אבל יש לו נוכחות ובולטות ב1,000 נקודות מחירה. וזאת בעצם העוצמה, וזה היה הרעיון. עכשיו, הרעיון כולו היה לתת פלטפורמה של חוויה והתייחסות רצינית של רשת שאני מגיע, וואו. אין לי ספק שהדיה לקחה את התחום הזה לעולם אחר, לכיוון אחר, ולמצב שבנק יתייחס לעצמו כנקודת מחירה, והדואר יתייחס לעצמו כנקודת מחירה. אתה נכנס היום לדואר, זה לא מה שהיה לפני 30 שנה. אם אני מסתכל שנים קדימה, והיו לי איזשהם חששות שרצפת המחירה הפיזית תלך ותיעלם בעקבות הקניות באינטרנט, אני יכול להגיד לך היום בלב שלם שזה לא קורה. לאנשים יש סוג של רצון לייעל את החיים, לקנות באינטרנט, לקבל ארגזים הביתה, אין עם זה שום בעיה, אבל יש להם תמיד רצון לעשות השלמות, ללכת לקנות את הבשר ואת הגבינות ואת התבלינים, ואת הדג מלוח ואת הירקות ואת הפירות, ואתה רוצה ללטף, אתה גם רוצה לצאת מהבית להתאוורר. אתה גם יוצא מהעבודה ואתה רעב, אתה לא רוצה להזמין ולקבל משהו מתוך האתר. אתה רוצה ללכת ולקנות לך דברים, כי אתה יודע, באים אליך חברים לראות את המשחק, אתה רוצה לקנות את הפיצוחים, אתה רוצה לקנות חטיפים, אתה רוצה לקנות בירה, אתה רוצה לקנות את הכל. עכשיו, אתה יכול לעצור בפיצוצייה, אבל אתה נכנס לסופר, המגוון יותר גדול. ראיתי על האופנה שיש לך את המדבקה הזאת של התותים. אז איך הדיה בעצם קשרת לתותים? זה סיפור בשלהי העבודה בהדיה. המוצר הדיה התחיל מחברה בלגית שרכשנו ממנה שלטים עם תמונות מתחלפות. ואת המוצר הזה שהיה אז מאוד מיוחד ושונה מהנוף הפרסומי בארץ, החלטתי, למרות שהחברה היצרנית בעצם ייצרה את השלטים האלה לשילוט חוצות, אני החלטתי לשים את זה על הקיר בסופרמרקט מאחורי הקופות, ולפרסם שם המוצרים של הרגע האחרון, שאנשים לא הספיקו לקחת ולא ידעו שיש מבצע או משהו כזה, ואז גם להעביר להם את הזמן, וגם לפרסם פרסומים שמתאימים לקהל שבוי, שעומד בתור. זה בעצם הייתה תחילתה של החדירה של הדיה לכל הרשתות, על בסיס הסכמים שיצרתי. ניסינו כל הזמן למצוא את התת שם שבמילה אחת יסביר מה החברה עושה. אז בהתחלה קראנו לזה הדיה תמונות איכות מתחלפות. ואחר כך קראנו לזה הדיה פרסום בנקודות מחירה. הדיה נקודות מחירה, אחר כך זה בא נקודות מחירה. ובכל זאת חיפשתי את המוטיב המרכזי, מה הדיה עושה, מה הכוח של הדיה. ואז הבנו שבעצם הכוח של הדיה זה בפיתוי לקחת את המוצר מהמדף ולשים אותו בעגלה. הכוח שבפיתוי. עכשיו, חיפשנו איזשהו סמל שידגיש מה זה הכוח שבפיתוי. והחלטנו שפירות זה פיתוי בלתי רגיל, אבל איזה פרי? איזה פרי הוא הכי מפתה, הכי מגרה? אז חשבנו על התפוח, כמו שלגיה. וכמעט קראנו לזה תפוח, הכוח שבפיתוי.
אבל אז החלטנו לעשות את הסרט פרסום הראשון של הדיה, עם הפקה מאוד מעניינת, עם צילומים ועריכה מאוד מקצועית. ומבין כל הפירות קרץ לי מאוד התות האיכותי, היפה, עם הנקודות זהב. כן. ואז בחרנו בתות. התות ליווה אותנו בערך 7 שנים. הדיה, הכוח שבפיתוי עם התות, תות אחד. בשנת 2007, שהחברה כבר הייתה בת 20 כמעט. הייתה לנו מסיבת פורים שהחלטנו לעשות אותה בקיבוץ רעים. אוקיי. בדיוק במקום של המסיבה שהייתה בקיבוץ רעים, בתל רעים באוקטובר 2023. והבאתי את כל החברה באוטובוסים לשם. בנינו אוהל ליד הקיבוץ, יחד עם בחור מהקיבוץ. והייתה מסיבת פורים מדהימה. המשימה שהייתה לעובדי החברה דאז, זה שכל צוות עבודה יכין איזשהו מערכון, ויעלה על הבמה ויקבל ניקוד וישתתף בתחרות. ובאמת, כל עובדי החברה לקחו את זה ברצינות, והיו מערכונים שזה היה ברמה מאוד גבוהה. ואז עלו כל המזכירות, והם החליטו יחד לעשות מערכון, שבעצם תות של הדיה, פרסם ב-All Jobs, שהוא מחפש תותית שתהיה יחד איתו, כי הוא כבר שנים עומד לבד, ליד הכוח שבפיתוי, והוא רוצה, מחפש תותית שתהיה איתו יחד. הוא שם הודעה, והתותית יושבת בבית, זה חלק מהמערכון שהם עושים. יושבת בבית וקוראת את המודעות בגלובס, ורואה מודעה ב-All Jobs שמחפשים תותית להדיה, ומיד היא התקשרה ותאמה פגישה, והיא באה ביום ראשון, וקיבלו אותה. אנחנו חזרנו ממסיבת פורים, ואמרתי, תשמעו, מהמערכון הזה אין לי דרך חזרה, אני חייב לצרף תות נוסף. ואז צירפנו את התות השני.